טוב שחזרתם. שלום נופר סיני, טוב שנשארת. היי. אז נופר תיקח אותנו עכשיו אל מאחורי הקלעים, כדי שנראה את תהליך העבודה, מהפיצוח הראשוני, דרך הסקיצה, התיקונים של המדענים ועד לסרטון המוגבר. אבל ראשית כל, בואו נצפה. One of the more polluting productions in the world is concrete structures. Over the years, tiny cracks form in the concrete, and to make sure the structures don't collapse, there is a need for even more polluting concrete production for maintenance. Researchers from Cardiff, Bath, Bradford, and Cambridge joined together in an adventure called Resilient Materials for Life, RM4L. And they came up with an interesting idea. Instead of adding more concrete into fixing the structure, what if the concrete would fix itself? RM4L is developing 4 main types of self-healing concrete methods. In the first method, microcapsules containing a healing agent are being developed to be mixed into the concrete. If a crack forms, it will rupture the capsules, releasing the glue-like agent that will glue together the microcracks from within. The glue agent is also used in the second method. Tunnels are built into the concrete, with glue pumps attached to its side. If a crack forms, sensors signal the pumps to release the glue to fix the damage. The third solution is a shape memory polymer that's shaped into tubes and built into the concrete. If a crack in the concrete deforms the tubes, sensors placed inside the concrete will detect the damage and activate the polymers by heating them up. So the polymers contract to their original tube shape and pull the concrete together. The last healing method is by the inclusion of dormant bacteria and nutrients in the concrete mix. If cracks form and water penetrates the concrete, the nutrients are dissolved and the bacteria start feeding. This results in the precipitation of calcium carbonate by the bacteria and leads to the sealing of the cracks. The bacteria can also heal historical buildings and monuments. Self-healing concrete could be one of the solutions of tomorrow to reduce concrete-based pollution. נופר, זה היה פשוט מגניב לגמרי הסרטון הזה. מי ידע שבטון יכול להיות כל כך סקסי, אה? אני תמיד חשדתי. אבל למה בחרת בדוגמה הזו דווקא? טוב, קודם כל, מה שאהבתי בחוקרים האלה ובמעבדה הזאת, זה שזה נכון שזה מחקר מאוד אפליקטיבי, ואני יודעת שבחוגים מסוימים מחקר אפליקטיבי נחשב פחות, אבל הסיפור הזה של ה-self-healing, הריפוי העצמי של הבטון או האספלט עם הבקטריות, הוא פשוט סיפור נורא מגניב, שהם פשוט עם הצרכים שלהם סותמות את הסדקים, הוא סיפור נורא מגניב, שנורא כיף לספר אותו. ואני אגיד לך עוד משהו, שבזכותו בחרתי את הדוגמה הזאת. החוקרים במעבדה בפרויקט הזה ידעו טוב מאוד מי קהל היעד של הסרטון. הם לא רצו להסביר את הסרטון הזה, מה שנקרא שוב לך ולי. הם רצו שהסרטון הזה יגיע למקבלי החלטות באיחוד האירופי, בכל הנושא הזה של בנייה מוניציפלית, בכל הנושא הזה של סלילת כבישים, של בניית גשרים, כי הם יודעים שהמחקר הזה יכול ממש לעזור להם. וברגע שהם ידעו שהם רוצים להגיע לאנשים האלה, היה לנו מאוד קל א', לעצב את המסר בהתאם, ודבר שני, אחר כך, לא אחרי שסיימנו את הסרטון, לקחת את הסרטון ובעצם להפיץ אותו בקרב אותם קהלי יעד. אז רגע, זה כבר הסוף, אז בואי נחזור להתחלה. איך מתחילים בכלל? אוקיי, אז במקרה הזה שוב, הם פנו אלינו, הם שמעו עלינו, זה מעבדה באנגליה, ופשוט פה התחלנו בתשאול של מה המחקר עושה. וכשהבנו שזה מה שהוא עושה, אמרנו להם, ואתם יודעים למי אתם רוצים להגיע? והם אמרו שהם ככה לא לגמרי יודעים, ואז אמרנו להם, אבל תדעו לכם שזה מחקר שיש לו קהל שיבין אותו וילמד עליו וירצה לצרוך אותו. ואז בעצם
אנחנו התחלנו מהסוף. זאת אומרת, אנחנו אמרנו להם, אוקיי, אלה קהלי היעד שלכם, עכשיו בואו נעשה מסר, נעצב את המסר ככה שהוא לא יהיה מצחיק מדי, בכל זאת, מקבלי החלטות, אבל גם לא רציני מדי, בכל זאת, אין להם רקע מדעי, זאת אומרת, זה צריך להיות איפשהו באמצע. והתחלנו ללמוד על הפתרון. הם שלחו לנו חומרים, הם שלחו לנו דרך אגב גם סרטונים, כדי שנראה ממש בעיניים איך זה עובד, לא של הבקטריות לצערי, אבל סרטונים של גשרים וסרטונים של בטון. וככה אנחנו פשוט, באופן מאוד מאוד איטרטיבי, אנחנו פשוט, אם אני אגיד לך את זה בפרקטיקה, אנחנו פשוט מעלים על גוגל דוק כל מיני רעיונות, משתפים איתם, עושים איטרציות, עד שאנחנו מאשרים את הגרסה הסופית של הנריישן, כלומר שזה מה שהקריין אומר, שזה החלק הכי חשוב בסיפור. ברגע שפיצחנו את מה שהקריין אומר, בעצם יש לנו את הסרטון. זה מצחיק, אנשים חושבים שהאנימציה זה החלק הקשה, אבל לא. להחליט מהו סדר העדיפויות, ואיך דוחסים את הכל, כי זה בסך הכל מה שאת שומעת פה בסרטון, זה 200 מילה. איך את דוחסת את כל הרעיון הגדול הזה ל-200 מילה? זה החלק המאתגר. זה היה רק 200 מילה? כן. זה מרגיש המון מידע. נכון, וההסבר לזה הוא שיש פה בעצם שתי שכבות. שכבה אחת זה השכבה של מה שאת שומעת, והשכבה השנייה שהיא הרבה יותר עוצמתית זה מה שאת רואה. והמפגש של שתי השכבות האלה ביחד, הוא זה שבעצם גורם לך להרגיש שאת ספגת המון, וזה הקסם. אז עוד בעניין הקסם הזה, ראיתי שם בעצם כמה דמויות, הדמויות של המדענים, והייתה בעצם עוד דמות, שזה הדמות של החיידקים, של הבקטריות, הבקטריות. איך את מחליטה אם לעשות האנשה או לא? יש שם איזו עלילה? לא הייתה ממש עלילה בסיפור הזה. זו שאלה מצוינת. אז קודם כל, העלילה היא בעצם נגזרת מהתהליכים. הרבה פעמים עצם האנשה של אובייקטים מסוימים, במקרה הזה בקטריות, היא לבדה, ביחד עם קצת אפקטים קוליים, היא נותנת תחושה שקורה משהו. למרות שלא היה שם איזו דרמה נורא גדולה, בסך הכל עשו את הצרכים שלהם בסדקים של הבטון, והשאלה לגבי האנשה היא שאלה טובה, כי אנחנו תמיד אומרים בואו נעניש באלף, כמובן, אנחנו אוהבים להעניש וירוסים, בקטריות, תאים, אלקטרונים, מה שאת לא רוצה אנחנו מענישים, כי זה תורם לחלוכית של הסרטון, וזה באמת תורם להנגשה. ופה המדענים יושבים על איזשהו ספקטרום של בין מדענים שבכלל לא רוצים את האנשה הזאת כי הם מרגישים שזה אולי טיפה מנמיך ומשטיח את המסר. אולי הם חושבים שזה ילדותי, לפרוטון אין עיניים, ולמה שנצייר לו עיניים? בדיוק, נכון, אז הם חושבים שזה ילדותי, ויש מדענים שאומרים, שהם זורמים עם זה, שהם אומרים, זה יעזור לסרטון להיות קליל יותר, מצחיק יותר, נגיש יותר וזכיר יותר, ולכן למרות שלפרוטון אין עיניים, אנחנו נעשה לו עיניים. ומה העמדה שלך? זה יכול להזיק? זאת אומרת, יכול להיות שאנשים יצאו מהסרטון עם איזושהי תפיסה שגויה, כי הם עכשיו חושבים שכל מיני דברים יש להם איזה מוטיבציות משלהם, למרות שהם בעצם דוממים? זו שאלה טובה. את בעצם שואלת אותי אם ברמה חינוכית מסוימת, אנשים שהם לא משכילים בתחום מסוים, כן? כמו שגם אנחנו לא משכילים הרי בכל התחומים, יכולים לקבל פרספציה מוטעית לגבי דברים, כי אנחנו עשינו אותם מואנשים. אבל אני חושבת שלא. אני חושבת שהשימוש בנרטיבים, השימוש בהאנשה, הוא קיים משחר הימים, נכון? משלים וכן הלאה, שואלים מדברים, עורבים, זאבים חורשי רעות, נכון? למרות שזה באמת עשה קצת עוול לזאבים כל הסיפור הזה של כיפה אדומה, אבל אני חושבת שאנשים מבינים את ההבדל, והם בסך הכל מבינים שזה אמצעי כדי לגרום להם להבין יותר טוב. אף אחד לא יוצא מסרטון עם תחושה שלפרוטון יש עיניים. לדעתי. צריך לבדוק את הנושא הזה. לבדוק את הנושא. יש מקרים, זאת אומרת, גם במקרה הזה, ואולי במקרים אחרים, שיש איזשהם חילוקי דעות בין הצד שלכם והצד של המדענים, ואם כן אתם אומרים, אוקיי, אתם צודקים כי אתם בעלי המאה, או שאתם אומרים, סליחה, זה המומחיות שלנו, תקשיבו לנו? כן, אני אגיד לך איפה החילוקי דעות האלה הם הכי יצריים וקשים. אנחנו תמיד אומרים, סרטון לא צריך להיות יותר מ2.5 דקות, זה באמת כאילו, והרבה פעמים חוקרים אומרים, אתם צודקים, אבל יש לי הרבה מה להגיד, אז אני רוצה להגיד גם וגם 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 וגם, ופתאום זה נהיה פרויקט של מלחמה ושלום, זאת אומרת נורא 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 ארוך, ופה זה מקום של חיכוך, שאנחנו
יודעים ליישב אותו בצורות מאוד מאוד עדינות. זאת אומרת, אנחנו אומרים להם, חבל, גם חבל על הכסף, וגם חבל כי אף אחד לא יראה יותר מ2.5 דקות, אז אתם סתם תעשו פה, לא יודעת, מגול עצמי. וגם עוזרים להם טיפה לקלף את כל המסרים, את כל הרע המסרים, ולזקק אותם ל2-3 מסרים. הבנתי. טוב, אז כדי שגם אנחנו לא נהפוך למלחמה בשלום, אני אשאל שאלה אחרונה. כן. מה אני כמדענית שצפיתי עכשיו בדוגמה הזו יכולה לקחת להנגשת מדע שלי? אני חושבת אני כלא מדענית, שעובדת עם מדענים, יכולה להגיד, דע 2 דברים. דע את קהל היעד שלך, שאתה רוצה להגיע אליו, ודע את המסר שלך. דע מה אתה רוצה לספר לו. אם אתה מספר לעצמך בראש איזה סיפור, ולסיפור הזה זה מין נרטיב שנהיה כבר עם איזה 3 פרקים, משהו לא בסדר, חשב מסלול. וזקק את המסר שלך. גם דברים נורא נורא מורכבים בפיזיקה יכולים בסופו של דבר להתכנס למסר פשוט. טוב, זה היה המסר הפשוט שאני קיבלתי, אז תודה רבה לך, נופר, ותודה לכם.